עכשיו למי? לשי, חמוד שלי, מזל טוב, התגעגענו. עד 120, אנחנו אוכלים שניצלים. שי, התגעגענו בעיקר לשיחות הסלון איתך, ארוכות. תגידי לשי משהו, עדי. גם דש מסבא וסבתא ומיכל ושלום וכל הבנות. לא עדי, מה, את מתביישת? הוא לא רואה אותך. טוב, ועדי מתביישת, אז מזל כן. מזל טוב. מזל טוב. ביי! שלוש שבת. שי, שתביא פילים לבית, תביא נכסים, כן תראו, תביא גם אפילו לנבה, אפילו תביא, יהיה לך מזל טוב, אפילו שתבוא עם הרבה פילים קטנים, וגם פיל קטן מעץ, בגלל מאיה ספרה לי פיל אחד מעץ, ועכשיו הוא כבר סבור ולא יודעים איפה חצי חלקים שלו, וגם שתמיד אתה תבוא קצת להיות איתנו, ותיקח גם קנגרו, ותעשה כל מיני דברים יפים ומתוקים. הילד מתפרע בלי גבולות, משתגע כבר מלך